רואים, זה גדר. זה הילד הבעייתי. זה לא פעם הראשונה. למה אתה נכנס באדמה מוגדרת? הברות איך פוגעים בעצים? יונקוסים איך פוגעות בעצי זית? אתה נכנסת לאדמה פרטי? אני לא זרקתי אבנים, אני אומר לך, תעוף מבוא עכשיו. אני לא מאיים, תעוף מבוא עכשיו, יאללה. תיקח הכבשים ותעוף מבוא. הורים שלך אחראים על הכבשים האלה, כן? לא, לא, הורים שלך אחראים עליך ועל הכבשים. זה הכבשים שלי ואני מתעקש עליהם, הבנת את זה? כוונה.